בת כמה הייתה רבקה כשיצחק נשא אותה לאישה? בפרשת תולדות, מה שהמאמינים יקראו ביום שבת, כתוב בפרק כף ה', פסוק יוטט, כף, פסוק כף, והיא יצחק בן 40 שנה בכחתו את רבקה, בת פתואל. אבל לא כתוב בת כמה הייתה רבקה. אז בגלל שלא כתוב בת כמה רבקה, אז כמובן שחז"ל מבלבלים את המוח וכל אחד אומר גיל אחר. אבל מה שמעניין אותי פה בסרטון זה לא התרבות החשיבה של חז"ל, שמי שעוקב אחרי הסרטונים שלי כבר אמור להפנים שתרבות החשיבה של חז"ל זה להגיד מה שבא להם. אין להם שום מחויבות לא למציאות המדעית, לא למציאות ההיסטורית ולא למציאות, לטקסט הכתוב. אלא הם ממציאים כגחמת, וזה חלק היה מתרבות החשיבה הרדודה שהייתה לחז"ל, וזה אני אמשיך כמובן להראות. בסרטון הזה אני רוצה להראות שיש היום הרי דוקטורים ופרופסורים למחשבת ישראל, לחוכמת ישראל, יש דוקטורים לתלמוד, שלומדים את חז"ל ברצינות. כאילו הם דתיים ומאמינים שחז"ל היו מאוד חכמים. אז אני אתן לכם דוגמה של דוקטור ששמו אפרים יצחקי, איך הוא מתעסק בסוגיה הזאת, מלבד זה שזה, לעסוק בזה זה הבל ורות רוח, כי זה לא נושא חשוב מתי, בת כמה הייתה רבקה, אבל גם תלמדו את הפלפולים. הם מתפלפלים כי זה אומר ככה וזה אומר ככה וזה אומר ככה, הם מתפלפלים בגלל שלא כתוב. לא, יצחק ברור, הוא היה בן 40 כשנשא את רבקה. אבל כמה הייתה רבקה? לא כתוב. אוקיי. אז בואו נתחיל. אז דוקטור אפרים יצחקי עוסק בסוגיה הזאת, והוא מביא באמת את כל שלושת הדעות הקיימות במדרשי חז"ל. אז אני אתחיל להציג אותם לפניכם. רש"י כותב על הפסוק בבראשית כ"ה פסוק כ', שיצחק הרי נסע אותה כשהוא היה בן 40, ושלוש שנים לפני כן, כשהוא היה בן 37, אומר רש"י, הייתה עקדת יצחק. ובאותו זמן, בעקדת יצחק, בדיוק רבקה נולדה. ואז יצחק המתין לה מגיל 37 עד גיל 40, כדי שרבקה תהיה ראויה לביאה שלוש שנים. ונסע. לפי חז"ל, תינוקת ראויה לביאה רק מגיל שלוש, ראויה לביאה לעניין קניין לנישואים, רק מגיל שלוש והלאה, כי אז בתוליה לא חוזרים. ומי שבא על תינוקת פחות מגיל שלוש, הביאה אינה ביאת קניין לשאת אותה, אפשר לבוא עליה, אבל בגלל שבתוליה חוזרים זה לא מעשה קניין. אז אומר רש"י שיצחק בעצם חיכה מגיל 37 עד גיל 40, מאז שרבקה נולדה, כדי שתהיה בת שלוש ובתוליה לא יחזרו ואז נשאה. רש"י בעצם מסתמך על ספר שנקרא סדר עולם רבה, שהוא נכתב בערך במאה השנייה השלישית לספירה, והוא עשה כרונולוגיה מאדם הראשון עד, נדמה לי, עד בר כוכבא. כלומר, הוא בא וראה אדם חי כך וכך שנים, והתחיל לספור, פשוט לספור, ויצחק בן 40, והתחיל לעקוב כרונולוגית, ממש כרונולוגית, שנה אחרי שנה. ואיפה שלא כתוב ולא מבואר, הוא קצת בדה מליבו, ופה בעניין הזה הוא בדה שרבקה היא בת שלוש. אוקיי, אז זה סדר עולם, ספר שמתעסק בכרונולוגיה של ספר התורה. אוקיי, הכל טוב ויפה. אלא מאי, שבמסכת יבמות, חז"ל בתלמוד הבבלי, הם אומרים כך: והנערה, שזאת רבקה, מפרק כ"ד פסוק ט"ז, והנערה טובת מראה מאוד, בתולה ואיש לא ידע, משמע שהיא נערה, היא לא תינוקת. נערה, הגדרה של נערה לפי חז"ל זה בין גיל 12 ל-12 וחצי. כי לפני 12 היא נחשבת קטנה, אחרי 12 וחצי היא נחשבת בוגרת, ובתורה כתוב שהיא נערה, אז כנראה בין גיל 12 ל-12 וחצי. זה מה שאומרים חז"ל. אומרים, והנערה טובת מראה מאוד בתולה,
ולכן כל במקום שכתוב בתולה הם טוענים היא נחשבת נערה. טוב, התוספת הזאת של חז"ל היא תמוהה, אבל נעזוב את זה. על כל פנים, לפי חז"ל, היא הייתה בין 12 ל-12 וחצי. עכשיו, בעלי התוספות, שהם חכמי אשכנז, גם דנים ומתפלפלים בזה, הם אומרים, רגע, איך זה יכול להיות? מה, פה מתברר שהיא בת 12, אבל לפי סדר עולם היא בת 3, היא תינוקת, אבל כתוב בתורה שהיא נערה, אומר התוספות. ואז הוא מביא מדרש אחר שמשתמע שהיא בכלל בת 14. ואם היא בת 14, אז בכלל בוגרת, אז למה כתוב נערה? בסוף אומר בעלי התוספות את המשפט הבא. וצריך לומר, דמדרשות חלוקים זה על זה. יופי, אז יש לנו מדרשים שחלוקים זה על זה. אחד אומר, היא בת 3, סדר עולם, ורש"י מביא אותו. אחד אומר שהיא בת 12, זה לפי הגמרא פה משתמע, כי היא נערה. הגמרא ביבמות סמך א' עמוד ב'. ובמדרשים שבעלי התוספות מביאים, היא בת 14, אז יוצא בכלל שהיא בוגרת ולא נערה. טוב, אז אתם מבינים את הפלפולים האלה, שהם פלפולי סרק, קודם כל זה לא מהותי, בת כמה הייתה רבקה. דבר שני, אם לא ברור בת כמה, אז תגידו, לא ברור. מה אתה אומר, זה 3, זה 12, בלי זה אסמכתא רצינית. עכשיו, הדוקטור אפרים יצחקי מתעסק בסוגיה הזאת, זה פשוט לא יאמן. והיא קשה לו, כי הוא חי בעולם המודרני. ולבוא להגיד שיצחק בגיל 40 נשא תינוקת בת 3, אתה יודע מה, בת 12? אתה יודע מה, בת 14? מה זה? אז קשה לו. עכשיו שימו לב, הוא מתקשה בזה, אז הוא אומר שני דברים מדהימים. אחד, הוא טוען, שפתנו היום שונה מאוד משפתם של חז"ל. לכן קשה לנו להבינם, אל נכון. איזה יופי. אז השפה של חז"ל היא קשה. אז איך אתם, אז אם הלשון שלהם קשה להבינם, אז למה, איך אנחנו פוסקים הלכות בכלל מהתלמוד? אז זרוק את הספר, אנחנו לא יודעים, זה סינית, זה ג'יבריש. אחר כך, אחרי שהוא כבר אמר, טוב, אנחנו לא מבינים ואנחנו לא יודעים כאילו לאיזה גיל הם התכוונו, הוא אומר כך. לכן נראה להסביר שמה שהכוונה גיל 3, זה סמל, זה לא באמת גיל כרונולוגי. אין הכוונה לגיל כרונולוגי, אלא הכוונה לסמל של תמימות. היא הייתה באמת גדולה מבחינה כרונולוגית, אבל מה שסדר עולם אומר שהיא בת 3, הכוונה להגיד לך שהיא הייתה תמימה כבת 3. אך איזה יופי. עכשיו מה מוזר פה? שסדר עולם זה ספר כל כולו לא לסמלים. זה כרונולוגיה של השנים, מהאדם הראשון ואחר כך קין, עבד, הוא פשוט ממש הולך שנה אחרי שנה עד בר כוכבה. איזה סמלים, מה אתה מקשקש במוח? מה שרציתי עכשיו בסרטון הזה להראות לכם, שכל המקצוע הזה שנקרא מחשבת ישראל, חוכמת ישראל, זה פשוט פתיחה אחת גדולה. כי גם הם שבויים בקונספציה שכאילו חז"ל היו, מה זה חכמים? מה זה? ואז הם מתחילים להגיד, או שאני לא מבין את הלשון שלהם, או שהם התכוונו לאיזה משהו סמלי ומשהו עם רבדים עמוקים, ומתחילים גם הם, הדוקטורים של היום, לבלבל את המוח. במקום להסיק מסקנה אחת פשוטה, חז"ל, תרבות החשיבה שלהם, הייתה להמציא, לבלבל את המוח, להמציא דברים מגחמת ליבם, ברמת חשיבה ללא פילוסופיה, בצורת חשיבה רדודה, וזהו. מה אתם, גם הדוקטורים, מתפלפלים להצדיק כאילו את הקונספציה שלכם שחז"ל היו חכמים? ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.